גם יהודים שחיו באלג'יריה בזמן מלחמת העולם השנייה הזכו לפיצוי כספי מממשלת גרמניה. מדובר בפיצוי חד פעמי למי שנרדפו על ידי משטר וישי ששיתף פעולה עם הנאצים. אנחנו עם דוקטור יוסף שרביט, חוקר יהדות אלג'יריה, המחלקה לתולדות ישראל, אוניברסיטת בר אילן. שלום לך, דוקטור שרביט. טוב, קודם כל זה חלק, צריך לומר, מהסיפור שלא מסופר או לא מסופר מספיק ביחס לשואת יהדות צפון אפריקה. מה מצליחה להשיג בכל זאת ועדת התביעות עם הסוגיה הזו, עם אותו פיצוי חד פעמי? טוב, ועדת התביעות בעצם מביאה את המשוואה לשלמותה. זאת אומרת שבעוד שההודעה בשיתוף הפעולה בפשעים שנעשו בתקופת וישי, הרי שגרמניה עכשיו הודעה בחלק השני של המשוואה, במעשים ובפשעים שנעשו לגבי יהודי צרפת ויהודי אלג'יריה, שהם היו צרפתים מ-1870, הם שייכים לחברה הצרפתית. אלג'יריה תחת שלטון צרפת. כן, היא גם, אלג'יריה הייתה מסופחת לצרפת, ולא רק פרוטקטורט, ובנוסף לכך, יהודי אלג'יריה באופן כולל התאזרחו ב-1870, בתוקף צו קרמיר. אז מה המצב שלהם בעצם עם בזמן מלחמת העולם השנייה של יהודי אלג'יריה? למעשה, יהודי אלג'יריה עברו תהליך של שואה. זאת אומרת, שואה איננה מסתכמת במספר מקברי של נספים. זו אחת הטעויות שאנחנו יודעים בחברה הישראלית. למעשה, מתודולוגית, צריך להתייחס לשואה כדבר שכתהליך שמסליל ומתפתח, שראשיתו בחקיקה מפתה ואחרתו בשינוח של יהודים בעולות השמדה ושהיו בכל... ואתה אומר יהודי אלג'יריה הם תחת המכלול הזה של אותו תהליך שאתה... יש את כל הפרמטרים, את כל השלבים, שזה מתחיל בחקיקה מפלה כאמור, בגטואיזציה...